בעצם לפני 8 שנים לא היה כדורסל נשים בעמק ישראל. ונתה פה איזושהי מסורת, תקופתה של נעמה שפיר, שגדלה להיות שחקנית מצוינת, כמו שהיא מובילה את הנבחרת היום ואת מכללת טולדו, ככה היא התחילה והובילה אותנו. ונרקמה סביבה קבוצה מאוד מאוד איכותית של שחקניות, של ילדות, שהובילה את המועדון להישגים. כדורסל בעמק הוא כדורסל מיוחד. הוא שונה מכל מה שאני מכירה בכל הארץ. ההשקעה פה בכדורסל נשים היא השקעה שלא ראיתי אותה בשום מקום אחר. קודם כל, העמק הוא חלום ורוד. זה חלום כזה, זה כיף ממש לשחק כאן. האווירה מדהימה ברמות אחרות. זה משהו שונה מעיר, ממה שהכרתי לפני. העבודה פה היא כל כך טובה, כל כך רצינית. אנחנו שמים דגש יותר משמעותי על בניית השחקנית כאינדיבידואל. לראות איך אנחנו נותנים לה את הכלים המתאימים כדי שתוכל להגשים את עצמה ולהגיע לרמות הכי גבוהות שהיא יכולה. אני חושבת שהמסגרת שהייתה לנו פה מההתחלה כבר הייתה נורא נוחה. מבחינת אימונים אישיים של אירן נתן לנו הסעות, תזונאי, טיפול מנטלי. כל המסביב כל כך עוזר, כל כך תומך, כל כך חם ואוהב. המטרה היא לייצר מעטפת מקצועית לבנות שמשחקות פה, כדי שהשחקניות הכי טובות ירצו לבוא לפה, עוד בצעירותן. אנחנו מביאים אותן מכל הארץ. אני גרה בכרמיאל, ערד, כפר סבא, גרה בראשי היישוב דתי, ואני אבנה ליד אשדוד. אני גרה בשפרעם. אני הערבייה היחידה שמשחקת בליגה לאומית, והשחקנית היחידה הערבייה שהגיעה לנבחרת ישראל, והייתה קפטנית נבחרת ישראל. אני ידעתי אם אני רוצה להתקדם, אז המקום הכי טוב שאני יכולה להתקדם בו זה העמק. הכדורסל זה נורא, נשמע נורא כזה שטחי. זה לא, זה הרבה מעבר, כאילו, בטח כאן. חלק מהפעילות של הקבוצה אנחנו מתנדבים עם בית בעמק, בעצם לשתף אותם בחוויה שלנו בתור שחקניות. הרעיון מבחינתנו הוא לשלב את פעילות הכדורסל בתוך הקהילה. א', כדי שיכירו אותנו, וב' כדי לחנך את הבנות להחזיר ממה שהן מקבלות. התרומה שזה מביא לשחקניות זה לראות יותר מאשר את עצמך. אנחנו מאמינים שאם אנחנו נשים לב לדרך ונעבוד קשה ונהיה מחויבים וניצור איזושהי מעטפת משמעותית, אנחנו באמת נצליח גם להגיע להישגים הרצויים, וזה גם הוכיח את עצמו במהלך השנים האחרונות, שבעצם המועדון זכה בשלושה גביעי מדינה בארבע שנים האחרונות, שזה הישג שהוא חסר תקדים. עוד 5 שנים אנחנו רואים את עצמנו עם קבוצה בוגרת מצוינת שמהווה מוקד משיכה, גאווה ואתגר לבנות הצעירות, מעבר לזה שהיא תהיה בליגת העל ב5 מקומות הראשונים. חלום שלי. אני רוצה לנסוע לקולג' ולהיות שם בין הטובות ולא סתם אחת. אני אגיע ל-WNBA מתישהו. אנחנו רואים את העמק כמעוז כדורסל נשי שכולם רוצים להיות כמוהו. זה כאילו פשוט לשחק בעמק. קשה להסביר, זה פשוט כן. זה פשוט, אם זה כדורסל, אז זה כדורסל בעמק. אם זה לא בעמק, אז זה לא כדורסל. מבחינתי, כאילו. עזרה! אין!